שלום לכולם, שלום לכולן, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, סדרת ההרצאות שלנו כאן כל יום שני וחמישי, שמשלבת למידה ומחאה. אתמול, קודם כל אתמול היה הכנס שלנו, ואנחנו רוצים ורוצות להודות לכל מי שהגיע ודיברה ושאלה היו המון אנשים, היה מאוד אינטנסיבי, היה מרגש, והיה אולי אחד הכנסים העוצמתיים וחשובים שאני הייתי בהם, אז אנחנו רוצים שוב להודות לכל מי שנטלה חלק בצורה כזו או אחרת. אתמול גם ישראל הרגה 10 אנשים בהפצצות בעזה. אם יש הפסקת אש, כותב מיכאל ספרדיון, אז תושבי עזה לא שמעו עליה. כמו כן, האלימות שמשתקת את החברה הערבית בישראל לא יודעת מנוח. היום יש הפגנה גדולה של הזדהות ושל מחאה בסכנין. אני מניחה שרבים מאיתנו אחרי ההרצאה נמשיך לסכנין כדי להביע סולידריות ומחאה. אבל היום אנחנו נדבר על הילדים, והשיח על הילדים מלווה אותנו מאז ה7 באוקטובר, אבל גם עוד הרבה לפני. ואכן בידי ישראל מוחזקים מאות ילדים במעצר. הנתונים ששב"ס מפרסמים הם חלקיים, ולכן ההיקף המדויק אינו בעצם אפילו ידוע לנו. אבל אין מחלוקת על כך שמאות ילדים מעזה, מהגדה, ממזרח ירושלים, ולאחרונה גם מתראבין, נעצרו על ידי ישראל והוחזקו ומוחזקים שלא כדין במעצר. הורים נגד מעצרי ילדים, הארגון הוקם ב-2018 כדי להיאבק בתופעה הנרחבת של מעצרי ילדים ולמען זכויות של קטינים בכלל בהליכים פליליים. היום מתארח אצלנו טיטי כרמל, מנכ"ל הורים נגד מעצרי ילדים, אקטיביסט בעל ניסיון רב בעבודה עם אוכלוסייה מודרת, שהוא ישוחח איתנו על מעצרי ילדים כפרקטיקה של טרור ממוסד. סליחה טיטי, פשוט היה פה איזו בעיה קטנה. טיטי ידבר כרנוג אצלנו במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות באמצעות הצ'אט, ואני אקריא את השאלות לטיטי. תודה רבה שהצטרפת אלינו היום, הבמה שלך. תודה רבה איילת. אז שלום, לכבוד הוא לי ממש לדבר פה בפרויקט המכובד הזה. אני אשמח להתחיל בממש כמה שורות קצרות מעדות. הייתי בן 14 כשעצרו אותי. זה היה באמצע הלילה, חיילים נכנסו לבית בזמן שכולנו ישנו. האחים הקטנים שלי התעוררו והתחילו לבכות, הם לא הבינו מה קורה. אבא שלי ניסה לדבר עם החיילים, לשאול לאן לוקחים אותי. לא נתנו לו להתקרב, לא נתנו לו לבוא איתי. אני זוכר את המבט שלו כשהוציאו אותי מהבית. עזרו לי את הידיים ולקחו אותי, העיניים שלי היו קשורות. ברכב שמו אותי על הרצפה בין הרגליים של החיילים, הם קיללו אותי בדרך וצחקו. לא ידעתי לאן אני נוסע. אחר כך בתחנה חקרו אותי שעות. אמרו לי שאם אני לא אתן עוד שמות של ילדים, ייקחו לאבא שלי את היתר העבודה. הייתי עייף ורעב, ובסוף חתמתי על נייר בעברית. לא ידעתי מה כתוב וחשבתי שאני חייב לחתום. אה, אז כשאנחנו מדברים בעצם על מעצר של ילדים, אנחנו מדברים על פרקטיקה שהיא מאוד מאוד לא חדשה. בטח לא התחילה ב7 באוקטובר. והיא פרקטיקה שאני חושב שהיא מאוד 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 יסודית בלתחזק את הדבר הזה שנקרא כיבוש. כי היא באמת ממש כל כולה נשענת על הקונספציה הזאת של 2 מערכות חוק נפרדות. ואני חושב שאפשר גם דרכה לראות באמת את ההבדל התהומי כל כך, כאילו בין להיות ילד בשטחי ישראל לבין להיות ילד פלסטיני תחת הכיבוש.
אז היום אנחנו מדברים, הנתונים שיש לנו הם נוגעים אך ורק לשטחים וירושלים המזרחית, כיוון שהנתונים מעזה על מעצרי ילדים אין שום דרך להשיג אותם, המדינה לא מפרסמת אותם, וכמובן קשה מאוד לעקוב אחרי זה גם לפעילים מעזה. נכון להיום יש כ-400 ילדים שמוחזקים על ידי המדינה, שכלואים, ומתוכם בערך 170 שעצורים במעצר מינהלי, אה, שזאת אני חושב הדרמה המרכזית של השנתיים האחרונות, כיוון שעד, בוא נגיד, עוד לפני השביעי באוקטובר, עוד מאז שעלתה הממשלה הזאת בסביבות מרץ של 23, אז עד אז תמיד ראינו מספרים כמו בין 5 ל10 גג ילדים שעצורים מינהלית בכל רגע נתון. אה, אז אתם יכולים להבין ש170 זו קפיצה פשוט מטורפת. והסיבה ש, ש, שכיניתי זאת בכותרת ההרצאה טרור ממסדי, היא קשורה לשני אלמנטים. אחד, באמת האלמנט הזה של מערכת החוק הכל כך נפרדת, זאת אומרת, אם בישראל, או בכלל, בטח בדין הבינלאומי, אבל גם בחוק הנוער בישראל, ילדים זכאים להגנה מיוחדת, ונניח אחד העקרונות הכי מרכזיים זה שהמעצר יחול רק אם אין חלופה אחרת, ולפרק הזמן המינימלי ההכרחי או הנדרש. אז ילדים פלסטינים נעצרים תמיד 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 עד תום הליכים, דבר שמביא כמובן להמון המון המון הודאות שווא ועסקאות טיעון, זאת אומרת ממש למעלה מ-95% מהמקרים נגמרים בעסקאות טיעון, מהסיבה הפשוטה הזאת שכמובן הנערים רוצים להשתחרר וללכת הביתה, ואם הם עצורים עד תום ההליכים הם כביכול יודעים שאם הם יגיעו לאיזושהי עסקת טיעון, אז הם לפחות יוכלו לקצר את הזמן או להתקדם אל הזמן שבו הם ישתחררו. והאלמנט השני הוא באמת האלמנט הזה, כמו שראינו בעדות של החטיפה. זאת אומרת, באמת המעצרים האלה שמתנהלים, הם לא מקבלים זימון להגיע לחקירה, לתחנת המשטרה וכולי, כמובן שלא, הם מגיעים חבורה של חיילים, לפעמים 5, 10, יותר מזה, חיילים מגיעים לבית באישון לילה, זאת פרקטיקה מאוד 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 נרחבת. לוקחים את אותו ילד או ילדה, ההורים לא יודעים לא למה לוקחים אותם ולא לאן לוקחים אותם, זאת אומרת, למוקד להגנת הפרט מגיעות מדי חודש כ-70 פניות, רק מהגדה, של הורים חטפו את הילדים שלהם ומבקשים לברר איפה הם. אז כל האלמנט הזה, יש בו ממש איזשהו, כאילו כל טרור הוא מבוסס על משטר של ארעיות ושל הפחדה. ובמובן הזה השימוש הזה בילדים, כדי לבסס את זה, הוא גם פרקטיקה מאוד מאוד נהוגה, וגם כמובן מאוד מאוד שורשית, אה, וכזאת שבאמת חודרת כל בית, גם בית שבו לא נחטפו עדיין ילדים, האפשרות הזאת שתמיד תלויה ועומדת, אה, שהילדים האלה יחטפו באישון לילה, ושההורים, זאת אומרת, תישלל מהם היכולת להגן על ילדיהם, אה, היא כל כך רווחת שהיא ממש חלק מה-DNA של הדבר הזה. זהו, אני חושב שרק בשתי מילים, אני חושב שהסיבה הכי מהותית גם בדין הבינלאומי וגם בדין הישראלי יש החרגה כזאת או הבחנה בין ילדים לבגירים, קשורה לזה שילד הוא אדם בתהליך התפתחות,
קצרה היריעה מלהכיל, אבל אני חושב ששווה להקדיש את המחשבה להשלכות הכל כך הרסניות וכל כך ארוכות הטווח של ההליך הזה על ילדים, אה, שהוא גם, אני חושב, חלק מהמוטיבציה של המדינה לנקוט באמצעים כל כך חמורים כלפי ילדים. זהו, אני אניח את הזמן לשאלות, נכון? במסגרת הפורמט. יופי, תודה רבה. לי יש כבר הרבה שאלות, אבל אני רואה שיש פה בשאלות, אז אני אתחיל כבר מיד. קודם כל, שאלה זה, על איזה גיל מדובר? כשאתה אומר ילדים, על איזה גיל אתה מדובר? ואתה יכול לדבר על ההתפלגות של הגילאים של הילדים העצורים? אז מאיזה גיל מדובר? בגדול, גיל האחריות הפלילי גם תחת החוק הצבאי הוא 14. אז אנחנו מדברים על 14 עד 18, אבל אנחנו גם כן רואים שהולכים ונעצרים ילדים יותר ויותר צעירים. זאת אומרת, גם 11 ראינו בשנה האחרונה, אה, ובטח בעזה, זאת אומרת, אין לנו שום יכולת לדעת עד איזה גיל זה מגיע, אבל גילאים מאוד, גם צעירים מכך, גם צעירים מכך. ושואלת שלי, אה, אתה יכול לדבר קצת על הפעילות שלכם? אתם עושים טיפול משפטי, פסיכולוגי, אתם עובדים עם הילדים, או רק עם באמת עורכי דין, או מול בתי המשפט, או במישור הציבורי אולי, מי מממן אתכם? אתה יכול לספר לנו קצת יותר על העמותה. כן, אז הורים נגד מעצרי ילדים, ממש המיין קוז שלנו קשור בציבוריות הישראלית ובלעורר מודעות לתופעה הזאת של מעצרי הילדים בתוך הציבוריות הישראלית, מתוך שאיפה ותקווה שהילדים יהוו איזשהו פתח באמת לשיח ולערעור על באמת על הנורמה הקיימת הזאת של הכיבוש. הדברים המרכזיים שאנחנו עושים הם איסוף של עדויות ואיסוף של חומרים ושל נתונים. זה ממש זה, וביקורים בבית המשפט הצבאי בעופר וכולי, אבל באמת היכולת פשוט להחזיק את הידע אודות המציאות הזאת ולנסות מה שיותר להנגיש אותו לציבור. אנחנו עובדים עם אומנים, עם סופרים, עם אנשי בריאות נפש וכולי, על מנת באמת לנסות להגיע לציבורים מה שיותר רחבים. האם יש, בייחוד בקונסטלציה, זו שאלה שלי, בייחוד בקונסטלציה הפוליטית שאנחנו נמצאים כרגע, האם יש איזשהו ניסיון או בכלל אופק של להשפיע על מדיניות, של לדבר עם שופטים, עם, זאת אומרת, איכשהו להעלות מודעות בקרב אנשים שהם קובעי מדיניות או במערכת המשפט שיכולים אולי להקשיב? יש מי שמקשיב? אז היום אני חושב שכשאנחנו מדברים על שינוי מדיניות באופן די רחב בתוך הממשלה הנוכחית, כמעט ואין מקום לתזוזה, ולהפך לפעמים יש איזה פחד כזה לא לעורר עוד שדים, זאת אומרת לא, לא, לא להעלות נושאים שאולי דווקא יגרמו להרעה במצב. אבל כן, אני חושב ישנם סוגיות שאפשר דרכם, בטח סביב, לפחות לנסות סביב מערכת המשפט, כן, לטייב את התנאים. אפילו ברמת לא יודע, נניח היום בבית המשפט הצבאי, כל המשפטים של הילדים נערכים בדלתיים סגורות, גם אם זה לבקשת המשפחה, זאת אומרת, לא ניתן לפתוח את הדלתיים.
אז לצורך העניין, זאת סוגיה שכן אנחנו, דרך האפיק המשפטי, מנסים כן לאתגר אותה. אה, אז בוא נגיד, זה לאו דווקא ברמת המטה-מדיניות, אבל כן, לבנה ולבנה, מה שנקרא. אז באמת עידו שואל בעצם שאלה דומה, הוא מודה לך של זה שאתם מעלים לסדר היום את הבעיה הקשה הזאת, האם יש דרך לדרוש תשובות מהמערכת? האם יש איזשהו דו-שיח שאתם מקיימים איתם? אמ, אנחנו מגישים בקשות חופש מידע, אודות נתונים וכולי. אני חושב שאנחנו נמצאים ממש בתקופה כזאת שבה מבחינת המערכת, כאילו אין שוער בשער, הכל מותר, והמערכת גם לא מתביישת כבר בשום דבר. זאת אומרת, אנחנו ממש לאחרונה, ישראל עמדה בפני ועדת האו"ם נגד עינויים, ואנחנו יחד עם ארגונים נוספים, עם הוועד למניעת רצח, עם הוועד למניעת עינויים וכולי, הגשנו דוח צללים לוועדה, כולו מנתונים שמדינת ישראל פרסמה, זאת אומרת, אין, אף אחד לא מנסה להסתיר כבר, אני חושב, את ההפרות הכל כך חמורות האלה של הדין הבינלאומי וגם של הדין הישראלי. אה, כן. אני רק רוצה להגיד שכותבת לנו כאן פרופסור טלי גל מהאוניברסיטה העברית, שהיא אומרת בראש תוכנית לזכויות ילדים ונוער במרכז מינרווה לזכויות אדם באוניברסיטה העברית. היא כתבה פה על קול קורא שאולי יעניין אותך. העתקתי, זה נמצא בצ'אט, אני העתקתי את הדברים, אני אעביר לך אותה הלאה, אבל יכול להיות שהם ישמחו לסייע לכם גם כן באיסוף הנתונים ודברים כאלה, והיא גם ענתה בעצם גם על שאלה אחרת, על המערכת, והיא כתבה שהם קיימו ביולי 2024 שולחן עגול על מעצרי קטינים במזרח ירושלים, ונציגי התביעה קיבלו הוראה מלמעלה לא להגיע. זאת אומרת, מה שאתה אומר זה לגמרי בגלוי, אף אחד לא עושה כאילו כן, אפילו. כן. כן, יש פה כמה שאלות על גורמים בינלאומיים, האם אתם מעבירים לגורמים בינלאומיים את הנתונים, האם גורמים בינלאומיים כן מצליחים להתערב לטובת הילדים? אז אנחנו כן בקשר עם שגרירויות בישראל של מדינות מעורבות, גרמניה, שווייץ, מדינות קנדה, באמת מדינות שהן יותר פעילות בשדה הזה של זכויות האדם. אני אגיד ששוב, דווקא הפוקוס שלנו הוא פנימה כלפי החברה הישראלית, ואני אגיד גם לצורך העניין, גם בשבועות האחרונים פורסם גם דוח של שב"ס אודות תנאי הכליאה, גם אתמול בצלם פרסמו דוח מאוד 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 חשוב על תנאי הכליאה, וגם שם, זאת אומרת, גם במקומות האלה אנחנו, נניח בדוח של שב"ס אין בכלל התייחסות לקטינים, בדוח של בצלם יש גם התייחסות מאוד קצרה לילדים. אה, זאת אומרת, גם בתוך השיח הפנימי, אני מרגיש שאנחנו כל הזמן צריכים לשאול את השאלה, איפה הילדים, ואני הרבה פעמים תוהה האם הם לא נמצאים שם בגלל שהדעת פשוט לא יכולה לשאת את המחשבה הזאת, שיש שם גם ילדים. אה, או כיוון שהם כאילו כמו שהמערכת רואה אותם, זאת אומרת, פלסטינים אין את הזכות הזאת בכלל להיות ילדים, הם לכל היותר הם קטינים, וגם זה כאילו, אז מבחינתי יש גם עבודה מאוד מאוד חשובה גם פה, גם בתוך הזירה, אפילו בתוך הזירה הזאת של ארגוני זכויות האדם, או של מי של כל הזמן לשאול את השאלה הזאת, איפה הילדים, ולהצליח לשים אותם בפרונט. טיטי, זה לא יאומן, אבל זמננו תם. כאילו רק התחלנו לדבר וכבר נגמר לנו הזמן, זה קורה ככה אצלנו. אבל אני מאוד מאוד רוצה להודות לך על זה שעזרת לנו לתת את הדעת על מה שהדעת אינו יכולה לשאת, כמו שאתה אומר. זה חשוב, וחשוב שנהיה כולנו מודעים.
תודה לכולם שהצטרפתם אלינו במוצאי שבת. אנחנו כרגיל נוציא את הפוסטר עם ההרצאות של שבוע הבא. טיטי, אני אעביר לך את הפרטים של פרופסור גל מהאוניברסיטה העברית, כדי שתוכלו לנסות לשתף פעולה ולהוציא עוד משהו טוב מהדבר הזה. תודה לכולם, אנחנו ניפגש מן הסתם חלקנו בסכנין, ותודה רבה לכם על העבודה שלכם, טיטי וכולם תודה, בהורים תודה לכם. למעצרי ילדים. תודה, להתראות.